אנחנו שמחים להתחיל את מחנה האימון ברגל ימין עם ניצחון חשוב בשבילנו, בשביל הביטחון שלנו, בשביל ההתקדמות שלנו. אני חושב שהיו לנו דקות טובות היום, לא כל המשחק, אבל לא ציפינו שנשחק 40 דקות טוב. משחק ראשון, חבר'ה חדשים. הכי חשוב, ניצחנו, עשינו איזשהו צעד קדימה, והפנים קדימה לטורניר המכובד של דיאמנטידיס, ונגיע יותר מוכנים עם עוד כמה דקות טובות, והכל יהיה בסדר.